היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. היום אני מצלמת לכם כמה סרטונים ביחד, אז בטח אתם תראו אותי עם אותו לבוש, אותו איפור, אותו דבר, כי באמת אני עושה אחד אחרי השני בגלל העומס בחגים. אז אני קצת קצרה בזמנים ולכן הקדשתי כמה שעות לערוץ ולכן לצלם כמה סרטונים ביחד. הסרטון הזה ידבר על מדבקות שיש. מי שרואה את המדבקה הזאת, אז היא נראית קצת מוזרה. כאילו, מה עושים איתה? איך משתמשים בה על הציפורן? היו לנו מדבקות שיש בעבר, שהן היו כאלה, והן היו יותר קשיחות. הייתי צריכה לשבור את זה, לחתוך את זה לחתיכות, ולהדביק על הציפורן, וכמובן גם לשים דבק. לא שבזה אני לא שמה דבק, אבל בזה הדבק היה יותר חלש. היום, לשמחתי, יש לנו כבר מדבקות שיש, וזה בא עם המון צבעים וצורות מדהימות. תסתכלו איזה דבר מהמם, מהמם, לשים על הציפורן. מה שאני עושה, אני גוזרת עם חתיכות, מדביקה. אני תמיד לא מסתמכת על הדבק, למרות שאתם תראו פה, אני חושבת שהסרטון הזה עלה עם איריס, שאני הדבקתי לה ולא שמתי דבק, וביד הראשונה המדבקה ככה התרוממה. אז ללקוחה שתראו בסרטון הזה כבר שמתי את הדבק שוב, אי אפשר לוותר בלי הדבק, ואז גם העבודה נוחה, אני לא צריכה כל שנייה ללחוץ כי המדבקה מתרוממת לי. המדבקות האלו אני שמה אותם בעצם בתוך בניית הציפורניים, אפשר לעשות את זה גם כן בג'ל, אפשר גם באקריל, ואני גוזרת צורות, מה שבא לי, ומעל אני פשוט תוחמת את זה, וזה יוצא סוג של אבסטרקט. כמובן שאפשר לשלב כמה צבעים ביחד, אפשר ללכת רק על צבע אחד. אני ללקוחה שלי עשיתי את זה עם הצבע הזה, אם אני לא טועה, כן, זה היה כזה כתום. זה היה פשוט כל כך כל כך יפה, הציפורניים היו כל כך עשירות, אבל זה באמת מישהי שאוהבת קישוטים, מי שלא אוהבת קישוטים ומי שנחרדת מהדבר הזה, אז זה הזמן לצאת מהסרטון, כי את לא תאהבי את הסרטון הזה בכלל. אז טוב, יאללה, לא חופרת יותר, בואו נעבור לסרטון. היי בנות, אז אלו המדבקות שיש, שאנחנו מכירות את המדבקות האלו שפעם היו לנו. ההבדל היחידי שהן מאוד אוהבות, וכל פעם שהייתי צריכה להוציא, הייתי צריכה פה לשבור את זה, בשביל שהוא יישב לי בצורה יפה על הציפורן. המדבקות האלו הן מדבקות הרבה יותר דקות, מאוד דקות, ומאוד נוחות לעבודה. ואני הולכת לעשות ללקוחה שלי משהו מאוד מאוד יפה, סוג של אבסטרקט. אני חושבת שאני גם יוסיף כאן שחור. אז אני התחלתי, הלקוחה הגיעה למילוי כמובן, ושייפתי לה את הכל, הציפורניים מוכנות למילוי, ומה שאני עשיתי זה טבילה פעם אחת. אני עובדת בשיטה משולבת, מי שחדשה בערוץ ולא מכירה אותי, אני עובדת בשיטה משולבת, ולכן אני תמיד תמיד מתחילה עם טבילה. קל וחומר, אם עושים אקווריום, אז חייבים סוג של הגנה על הציפורן לפני שעושים את האקווריום, כדי שהלקוחה תבוא למילוי, וכמה שפחות אני אחמם לה את הציפורן כשאני משאפת ומסירה לה את הכל. הלקוחה שלי גם חזרה עם אקווריום, עם המון צבעים בתוך הציפורן, ואני מסירה את זה באמת כמה דקות, לא לוקח הרבה זמן, רק בגלל שאני עושה טבילה הגנה, אז זה לא חם לה, אני עובדת עם מהירות גבוהה, וצ'יק צ'ק אני מורידה לה. אז אני בחרתי לשים ללקוחה שלי את הצבע הכתום, ואני ארבב טיפה גם שחור, שזה מצחיק, אבל השחור ייתן כאן נקודת אור. אז אני אסיים, אני עושה את זה בצורה הזאת, אני לוקחת ממש מעט
לא הרבה, לא לשכוח שאנחנו מניחות אקריל מעל, ואני לא רוצה ציפורניים מאוד נפוחות ושמנות. בכלל, תמיד תיקחו לתשומת הלב שככל שהציפורן היא יותר קצרה, לי זה לקח להבין את זה בתחילת הדרך הרבה מאוד זמן, עד שהבנתי שזה יוצא מאוד לא יפה. ככל שהציפורן קצרה יותר, היא יותר נפוחה ושמנה. אז צריך מאוד להיזהר בקטע הזה. גם אני לא חושבת שצריך למלא כל כך את הציפורן ולמלא חומר בה, כי אין סיכוי שיקרה לה משהו, היא ציפורן קצרה. בדרך כלל בציפורן ארוכה קצת יותר מפחדים, שמים יותר חומר, אבל ציפורן קצרה באמת שאין מה לפחד, כמובן שכששמת את החומר בצורה מדויקת וטובה ושייפת כמו שצריך. טוב, אני כבר התחלתי, יד אחת. אז מה שאני עושה זה ככה, קודם כל אני שמה דבק כדי שזה לא יתרומם לי באמצע, כי הציפורן מקומרת, אז לפעמים שמדביקים זה מתרומם. אז אני שמה דבק שיהיה בטוח וחזק ואני יכולה להמשיך הלאה. עשיתי פשוט לאיריס והתעצבנתי, כי כשעשיתי ביד השנייה לאיריס, אז ביד הראשונה אני רואה שזה טיפה לככה עומד באוויר, שזה אומר שזה טיפה יתרומם לי. לא משנה שאני בונה מעל, וזה לא כזה משמעותי, אבל זה כזה לא נוח בעבודה. וככה זה נשאר לי באותו מקום, וזה מה שחשוב. אז כל ציפורן, אבל לא הרבה בנות, לא הרבה דבק, כי כשיש הרבה דבק, אז המדבקה לא תדבק באותו רגע והיא תתרומם. עכשיו, אני גוזרת איזה חתיכות שאני רוצה. ומדביקה אותם, כי בכל מקרה אני מציירת מעל אבסטרקט, אז זה פחות משמעותי הסדר שלהם. אז כך שבאמת תגזרו ותניחו איך שבא לכם. ואני ממשיכה באותה צורה. אני אעשה עוד הציפורן הזאת ואני אחזור אליכם עם ההפקה השחורה. עוד אחד, אתם יכולות לראות, אני באמת גוזרת מה שבא לי, איך שבא לי. זהו ענת. אז מה שאני עושה עכשיו, למרות שזה יישמע מצחיק, זה נקודות אור באמצעות אקריל שחור. אני טיפה זורקת שחור שהרקע מלמטה לא יהיה כולו כתום. אני לא יודעת איך הצבע משתקף במצלמה, אבל מה שאני עשיתי לה זה גליטר אקריליק כתום, ומעליו הדבקתי את השייש. אני כמובן מציירת מלמעלה, אבל אני גם זורקת מלמטה, כי אני אוהבת שזה כזה דהוי גם ולא שחור חזק בצורה כזאת. אני ממש משחקת עם זה כדי להגיע לגוון גם בהיר ולא כהה. מתרומם לכם טיפה פה המדבקה, כי הדבק זה לא נדבק, הנה אתן רואות גם פה, אז לא להתרגש, ברגע שאני שמה חומר ואני בונה, אז זה יושב הכל בסדר. זה מה שהיה לי אגב עם איריס, בגלל זה התחלתי גם כבר לעשות שוב פעם עם דבק. זה משהו, אני אף פעם לא סומכת על מדבקות. הנה למשל פה זה תור. אז אני שמה טיפה דבק ואז אני קצת יותר נוח לי בעבודה. מציק לי שזה מתרומם לי בעין. אתן רואות, כאילו אני לא ממלא הרבה,
ממש מעט כזה שיהיה לי משחק למטה. זהו, ומה שנותר לי כרגע לעשות זה בעצם רק לבנות באקריל מעל. זה נקרא אקווריום למי שלא יודעת, והיו גם הרבה בנות ששאלו אותי אם אני עובדת עם הפקה שקופה שאני עושה אקווריום. אז ממש לא, אני עובדת עם הפקת אקריל שלי שהיא ורוד בהיר ואין לי שום בעיה, ותמיד האקווריום נראה בסדר. את השקוף אני לא הכי מתחברת, כי לפעמים זה נראה כזה אחור כזה, אני לא כל כך אוהבת אותו. עם הוורוד אני מאוד אוהבת. אז כמו תמיד אני לוקחת כדור, אני עובדת טיפה ליותר רטוב בגלל האקווריום, אני עושה אוזן אוזן, ואני מביאה גם כדור מלמטה ומעלה אותו למעלה, מעלה אותו למעלה ומושכת את החומר עד הסוף. איפה שחסר אני שמה, אני לא מתייחסת לזה שהציפורן עבה, מה שחשוב לי שהיא תהיה מלאה באקריל, שלא יצא מצב שאני באה לשייף, אני משייפת חלק מהחומר. אבל גם אני רוצה להגיד לכם שאם זה קורה לכם ואתם שמתם כרגע כדור ובאתם ושייפתם וזה התקלקל טיפה, במילא אני הולכת ותוחמת את זה אחר כך, אז אין לי שום בעיה. עכשיו זה יכול להיות שבמצלמה זה נראה מזעזע וכמה חומר, הכל בסדר. המטרה היא אחר כך לשייף ולעצב את הציפורן, ואני עושה את זה בעשר דקות, בגלל ש זה לא עמוס ברמה כזאת שיש פה ערים וגבעות וצריך לשייף הרבה. כל המשטח של הציפורן, אם הייתן יכולות לגעת בו, הוא חלק, אין כאן ערים וגבעות. מתי יושבים ומשייפים הרבה? כשהציפורניים שמים כדורים ופה הכדור לא מספיק, אז לוקחים עוד כדור ועוד כדור, ואז נוצר באמת ערים וגבעות. אני כשאני שמה פה את הכדורים אני מעבה מאוד את הציפורן, ברמה שאני לא עושה כשאני עושה מילוי רגיל בלי אקווריום, אבל הכדורים שלי חלקים. זאת אומרת, אם עכשיו צריך להעביר יד על הציפורן, זה חלק, וזה מאוד חשוב, כי אז באמת אתם לא תשייפו הרבה, אלא רק יותר תעצבו את הציפורן. אז נכון, היא שמנה והיא רחבה, אבל אני רק מעצבת אותה, ולכן זמן השיוף לא עורך לי הרבה. אז כמו שאתן רואות, אני ממלא, אני שמה, אני עובדת די רטוב ולא יבש, כי אני צריכה פה לחסות הגבעות מסוימות של המדבקות, כי נגיד למשל השפיץ הזה פה הוא באוויר, אני צריכה את החומר טיפלה יותר לך ולא יותר יבש כמו שאני לוקחת בדרך כלל. בכלל עבודה באקווריום היא עבודה קצת יותר מורכבת וצריך לדעת לעשות אותה על מנת שיצא ציפורן שהיא לא שמנה מדי ולא רחבה מדי, ושבאמת הכל נראה בסדר. הזמנות לזה התכוונתי, ראיתן שהנחתי חומר והציפורניים נראו מאוד גסות ואפילו פחות מקצועי, איך מניחים ככה חומר. תסתכלו את ההבדל, תסתכלו כמה שזה נראה מזעזע בשפה המקצועית שלנו, כי זה מאוד מגושם, אבל תסתכלו לאן, למה היא הפכה. בגלל שאני מניחה אותו חלק, אני לא מניחה אותו עם ערים וגבעות, ואז יושבת שעות לשייף והן עקומות והן לא מסתדרות. תראו, וזה בלי פצירה, כי הפיניש הסופי לעיצוב הציפורן זה עם פצירה. אז תסתכלו איך אני הופכת את הציפורן הזאת להרבה יותר עדינה. אני מתחילה עם הראש קרחת את הסיבוב הידוע באזור הסי, מניחה את כל החומר, זה הכי חשוב, ואז מתחילה לשטח את כל העודף של החומר שהנחתי על המדבקות שיש. כל הסיבה היחידה שעשיתי את זה בצורה עבה ומגושמת, בגלל שאני אבוא בשיוף כדי לעצב את הציפורן ואני לא אפגע בשיש.
אז הנה, עכשיו אני יכולה להרשות לעצמי, כמו שאתן רואות, אני לוחצת עם המכונה ומשייפת ומדקקת את הציפורן. אם הייתי שמה מעט חומר, או כמו שאני עושה במילוי רגיל, אז כשהייתי עכשיו באה עם המכונה ומשייפת, אז פשוט הייתי מוציאה את הכל. אתן רואות את ההבדל בין שתי אלו לשתי אלו. אני מקווה שבמצלמה רואים כמה שזאת עבה ומגושמת, וזו הפכה להיות יותר דקה. תסתכלו בפרופיל, ליותר דקה ויותר יפה. ולא לשכוח כמובן שאני עוברת על זה עם צירה. עכשיו שוב תסתכלו, נכנסתי עם הראש קרחת, תסתכלו על הזרת שלי, איזה תמיכה יש לי. אני כל הזמן חוזרת על זה בסרטונים, כי אני מקבלת בלי סוף שאלות שבנות אומרות לי, אחלה אני באה לשייף וזה קופץ לי, אני משייפת וזה קופץ לי. כשאתן מחזיקות ככה את הלקוחה והזרת שלכם יש לה תמיכה, הראש שיוף לא יקפוץ. ואני מחזיקה אותה חזק, זה גם הרי על ביטחון. אל תחזיקו בצורה רפויה את היד של הלקוחה, זה מעיד על חוסר ביטחון. אתן יודעות שמגיעה לקוחה חדשה והיא אומרת לי, רחלי, איך רואים שאת יודעת לעבוד? אז אני אומרת לה, ובאמת, כולן חוזרות על אותו דבר. ואני אומרת לה, איך את יודעת? מה זאת אומרת? היא אומרת לי, לא, איך שאת מחזיקה אותי. זאת אומרת שזה מאוד משדר ללקוחה איך שאתן מחזיקות. מישהי שמגיעה אליי ללמוד, או תלמידות שלי, תמיד אני אומרת לה, תחזיקי חזק. זאת אומרת, לא חזק ברמה כזאת להכאיב ללקוחה, אבל להחזיק חזק. למה? שני סיבות. זה גם עוזר לכן בעבודה, היד שלכן שעובדת, היא, יש לה יציבות, וגם אתן משדרות ללקוחה את הביטחון שלכן בעבודה. אני חופרת, ענתי. אני פשוט התאפקתי כבר לא להגיד. איזה מזל! איזה מזל! אבל אם את כבר שמת לבד, אז תחשבי מתי אני כבר חשבתי שאת חופרת. אני לפעמים מרגישה שאני חופרת, אבל נורא חשוב לי שכשהן רואות סרטון, אז שלא יהיה לאף אחד שאלה. שכאילו סיפקתי להם את כל התשובות, עניתי על כל דבר, וזה קל לי, כי אני באה כאילו, בגלל שאני באה מהכיסא, אז אני כל הזמן מדמיינת מה אני הייתי רוצה לראות בסרטון. מה, על מה היא מדברת שיענה לי על כל השאלות. אז אני מוצאת עצמי שאני מדברת ומדברת ומדברת. וגם עכשיו את חופרת. האמת, רק בגללך יש לי את ההרגשה הזאת, אני חושבת. אם את לא, אני לא הייתי מרגישה שאני חופרת. אבל הן אומרות לי שאני לא ושאני אדבר. האמת שאת נותנת להם את כל ההסברים. את רואה? כמה זה חשוב, אפילו שזה יישמע חפירה, מקסימום משתיקות אותי, ממשיכות לצפות בסרטון, או במקרה הגרוע יוצאות ממנו. אפשר להשתיק אותך. בסדר. תראו איזה מגושמת ומגילה היא. אורלי, זה לא אישי כמובן, אני רק מסבירה. תראו איזה... תראו מה, אני אומרת מול הלקוחה שלי, תראו איזה ציפורן, איזה מגילה. אבל באמת זה רק להמחיש לכם, לא לפחד באקווריום, שאתן מניחות את החומר, כי הנה, אתן רואות, הנה, סיימתי ארבע ציפורניים. אני חופרת וסיימתי. זה לא אמור לקחת שעות על גבי שעות כשאתן משייפות. זה צורת עבודה לא נכונה, כשאתן יושבות שעות ומשייפות. אבל פה רציתי באמת להמחיש לכם, ממש באופן קיצוני, איך אני מניחה את החומר וטיק טק משייפת. למה? כי הכדורים שלי חלקים. אני לא... טוב, הנה, אני חוזרת על עצמי. את רואה? זה הבעיה שלי, שאני רוצה כאילו, את יודעת, להמחיש להם ועוד פעם ועוד פעם. הייתה מישהי שכתבה לי בתגובות, חלי, את לא צריכה להסביר 20 פעם אותו דבר. אני פשוט לא מרגישה. תראו, אתם רואות? אורלי, תביא לי רגע את האגודל שם. תראו איך היא הייתה האגודל. איזה נוראית ואהבה ומגושמת. ופתאום היא כזה הצטמקה והפכה לקטנה. איזה מהמם המדבקות. תראו, אפילו שיש אקריל מעל, וזה אחור ואין טופקוט. תראו איזה דבר מדהים. אני נורא אוהבת אבסטרקט. טוב, אז אני אסיים לאורלי את השיוף, כולל פצירה. ובנות, אם אתם, יש לכם איזה שהם קשיים, ואתן רוצות שאני אציג לכם משהו בסרטון, אז תרשמו לי פשוט בתגובות, תרשמו לי רחלי, תרי ככה וככה. אני רושמת אצלי את הכל,
ואני אגיע לסרטון שאני אראה לכם בדיוק איך לפתור בעיה מסוימת שאתן נתקלות בה. טוב, זהו, סיימתי לחפור, אני אמשיך ללקוחה שלי ואני אחזור לכם עם מה שאני עושה לה מעל, כי לא סיימתי איתה. טוב, אז מה שאני עושה, אני מתחילה לתחום ואני משתדלת שהקווים יהיו ממש דקיקים ועדינים. אז מה שעשיתי, לקחתי צבע אקריל שחור ודיללתי אותו במים, ואז כשאני לוקחת עם המכחול אז הוא מאוד עדין. קצת קשה לי לדבר, אז אתם תעברו לשמוע מוזיקה ואני אמשיך לצייר. סיימתי ללקוחה שלי הכל, ומה שנשאר זה בעצם רק לשים טופ קוט. תראו, תראו איזה מהמם עם הטופ קוט. תסתכלו מה זה אקווריום. אני כל כך כל כך אוהבת את האקווריום. תראו, שיו, אני מתה, יו. תראו, תראו את זה. אין. לוקחת אפילו כמות גדולה מרוב שאני מתרגשת. תראו איזה מהמם. לא, אין. ראיתם דבר יותר יפה מזה? פשוט מהמם זה בכלל. תראו את זה. פשוט יפה. אם יכולתי הייתי שמה לה את זה על הכל. כלומר אפילו לא הייתי משאירה חלקים מרוב שזה יפה. אורלי, את יכולה להכניס את היד הזאת למכונה. המכונה ולהביא לי את היד השנייה וטופ קוט גם פה. יואו, איזה יפה זה, כל כך אוהבת את זה. אתן רואות את זה פה ואת זה פה ואפילו גם פה. זה הפקה השחורה שטיפה תופפתי על הציפורן, קצת לתת נקודה אחרת מהכתום בעיר. גם פה שמתי מהפקה השחורה, אפשר לראות כל מיני נגיעות קטנות. שים מבחנה. תעמדי בחוץ ואת תגידי, סליחה, יש לך סיגריה, כאילו, מי שמכורה, חבל על הזמן. לא מבקשים? אני עומדת בכספומט ומישהי שואלת אותי אם יש לה איזה 10-20 שקל לתת לך. אני אומרת לה, ענת, לאוטובוס. היא אומרת לי לאוטובוס, אני אומרת, ואני מסתכלת, ענת, רגע. שנייה. זהו בנות, סיימתי. אני מאוד נהניתי, מקווה שגם אתם נהניתם מהסרטון, ונתראה בסרטונים הבאים. שתי דקות סיימתם את העבודה. למה? בגלל הנחת החומר. כשאני נכנסת פה עם הראש ומיישרת, יש קרחת, אני לא דואגת.